טוב, כתבתי לכם 2 של סיור בגינה. עכשיו תראו, זה כל הבית. את הגינה צילמתי לכם בסרטון הקודם. ותראו, יש לנו כורסה ויש לנו, תראו, יש לנו כורסאים שלט. תראו, רואים את השלט הזה? אני לוחץ. זה עד הסוף. אם אתם רוצים לקרב, לוחצים כאן. עד שזה מגיע. ויהיה לנו מיטה. עכשיו אנחנו בונים אחת חדשה. אנחנו קופצים. אוקיי. תראו, זה המטבח. יש לנו גם מחסן. יש לנו כל מיני ארונות. ועכשיו קופצים למיטה שאמרתי. חברים, זו המיטה. תראו אותה. שנייה סבתא. היא הגיעה אליי, ותראו. זו המיטה שלנו טלוויזיה. עכשיו אנחנו עולים למעלה. מה אתם מציירים? את הבית של סבתא אתה רוצה למכור? בית שלנו. לא, אני עושה סיור. אוקיי, יש כאן חדר. אוקיי, זה החדר של סבתא שלנו. יש כאן משקל. יש כאן פינת איפור. יש כאן כדור כזה. יש כאן שירותים. אחרי זה אנחנו שהיינו קטנים, שעולים למעלה. תוך זה כמו, יש כאן גינה ומחשב. יש לנו חדר. עוד חדר ועוד חדר ועוד חדר. עכשיו יורדים למטה. אז ביי.